יש לך חלב סויה? במקרר. המקרר בטלפון שלי. נשמע מוזר? עם סמארטינג זה אפשרי ואפילו פשוט. לאחר ההתחברות הראשונית וההוספה של מקרר הפמילי האב לסמארטינגס, היכנסו לאפליקציה, מצאו את המכשיר המחובר תחת כפתור מועדפים, בהתאם לחדר שבחרתם, לחצו על המקרר, לחצו על תמונת פנים המקרר או אינסייד פריץ' ותוכלו לראות מה יש בו במסך מלא. זהו, הקניות עליכם, כן? Do the smart things. סמסונג.